שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו משדרים באתר שלנו ובערוץ היוטיוב, ואתם מוזמנים לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התכנים הנהדרים שלנו, תכנים ענקים, המון חומר, הישר עליכם ולפני כולם. זהו זה. אנחנו בסדרה שלנו, הנגב והגליל, אורחנו כמעט בלתי אפשרי הדבר שלא יהיה איתנו, פיני בדש, ראש מועצת עומר, חבר ותיק, מרואיין ותיק, היי לך פיני. יום טוב. אני רוצה להתחיל איתך בתמונת מצב. כלומר, אני מניח שמרבית מצופנו יודעים ומכירים את הבעיה ויודעים שיש... אני חושב שרוב הישראלים מכירים את הבעיה, אבל בעצם אינם מכירים כי לא יודעים את הנתונים. מה זה אומר ההתיישבות בנגב? הגבולות של ההתיישבות, או ההתפשטות, או ההתנחלות, קרא לזה איך שאתה רוצה, פיני בדש. אנחנו כרגע עדיין, גם הממשלה החדשה, עדיין לא מצליחה לבלום את הבנייה הלא חוקית, ועדיין לא מפעילה אכיפה בתחום הזה. היא כרגע יותר מנסה להחזיר משילות מבחינת הביטחון האישי, גם זה עדיין בשלבי וההתחלה של כל העניין הזה. אנחנו מדברים פה מעל חצי מיליון דונם שדפוסים בצורה לא חוקית, ושאף אחד כרגע בכיוון הזה לא עושה כלום. נטיעות שחזרו, אתה יודע, הפסיקו, החזירו אותם עכשיו בכוח, יש פה מאומות בנושא נטיעות, בקרקעות מדינה, לא, אנחנו לא מדברים בקרקעות של תביעות בעלות וכו', על קרקע מדינה שקק"ל עכשיו רוצה להמשיך את תוכנית הנטיעות, תוכנית שהוכנה בעקבות בגץ, שהלכו אדם טבע ודין והרשות שמורות הטבע, שסוכמו בבגץ התוכניות האלה, עדיין לא מצליחים להמשיך, ואנחנו פה, מה שנקרא, עדיין אפילו לא בתחילתו של קרב הבלימה והמעבר להתקפה. אז אנחנו, מה שהיה הוא עדיין ישנו, ואנחנו בציפיות עוד לא עברו 100 ימי חסד, ואנחנו מחכים לראות מה קורה. פיני, שמע, אני תכף אחזור לשאלה הכוללת, והיא חשובה מאוד בעיניי, משמע, אני רוצה שצופנו יבינו את הבעיה, מה פירוש הדבר? אז אמרת חצי מיליון דונם, אבל לפני כן סיפרת על עוד משהו שאני עוד זוכר אותו משנה שעברה, וכבר התפוצצתי עליו בשנה שעברה. המדינה, הרשויות של המדינה עוסקים בנטיעות בנגב, והבדואים עוקרים את הנטיעות, עוצרים את האנשים, מפריעים להם בית. למה נטיעות? רגע. שנייה, פיני, שנייה. ואם אכן כן, וזה מה שאמרת בקצרה, אני רוצה להבין את הפסיכולוגיה שלהם. הם לא רוצים ירוק קצת בנגב, איגומי מים בנגב, מקום לנוח קצת באמצע כשרואים צון, ואני לא מבין את ההיגיון שלהם. תראה, אני דיברתי, התראיינתי לא מזמן עם החבר כנסת לשעבר טל בלסנה, אמרתי לו, מה מפריע לך עצים בנגב, ירוק בנגב, נכון. נותן אווירה יותר טובה, נותן צל, נותן חיים יותר טובים, אומר לא, אתם תופסים לנו אדמות. הם מבינים ברגע שיש יער נטוע, אז הם לא יכולים לבנות לא חוקית במקום הזה, כי קק"ל שומר את זה. רק שתדע שכל העבודות קק"ל שמתבצעות בשטח, מתבצעות בליווי שוטרים, שהקק"ל משלם את השכר שלהם. במדינת ישראל, קק"ל משלם לשוטרים שכר שיגנו עליהם בזמן העבודות. זה לא משנה שאחרי שמסיימים, חלק גדול מהעצים נעקרים וצריך לחזור, ועוד פעם נעקרים, זה מלחמה יומיומית. אבל צריך להבין, האנשים האלה והציבור, והאוכלוסייה הזו, הבדואית צריכה להבין בנגב, שאם היא לא רוצה להיות חלק מאיתנו, אם היא רוצה להיות בסוריה, בירדן, בעזה, בזה, בשמחה שילכו לשם, הם צריכים להבין שהם חיים במדינה הכי דמוקרטית שקיימת, עם הביטוח לאומי ועם הבריאות שמים, ועם ערך האדם שמקבלים. אני לא מצליח להבין אותם, הם צריכים לקום כל בוקר ולנשק את האדמה שהם עומדים עליה. במדינה הזו, אין למדינה יותר טובה, הבדואים חיים פה ברמה הכי גבוהה שחיים פה, אני לא מדבר על דובאי ואלה העשירים האלה, שהאוכלוסייה שחיה במזרח התיכון. אני לא מצליח להבין את ההתנהגות שלהם. איך הגדיר לי פעם מישהו בכיר מאוד בביטחון, אמר לי, הבעיה שלנו שאנחנו בונים אחלה בית,
אנחנו מגינים עליו מסביב, מבחוץ, איראני, מכל האויב, בסוף, מי אוכל אותך בפנים? הטרמיטים אוכלים אותך בפנים. נתן דימוי של טרמיטים, זה הרגיז כמה אנשים, אבל האמת, מאז שהוא אמר לי את זה, אני מתחיל להרגיש שזו המציאות, במציאות קשה. תראה מה קרה בסוף שבוע, הבחור מהבזורה, איך תכנן, הלך לאנוס אישה עם שלושה ילדים, שלא יספרו לי סיפורים וכל מיני סיפורים, אני לא יודע לאומני או לא לאומני, אבל זה שאין משילות, שאין אנישה, שאין הרתעה, הם מרגישים שהכל הם יכולים. תפסו אותו מהר, למה? היה רעש תקשורתי גדול מאוד, וצריך להבין, כשהמשטרה רוצה והשב"כ רוצה, אין, ימצאו כל אחד. אם מוצאים מסעית בין עיראק לאיראן שנוסעת עם תחמוש שיודעים להפציץ אותם, ואם הם יודעים בבית מסוים בג'נין שנמצא מחבלים, יש לנו את כל היכולות לתפוס כל אחד, אבל אם הם רוצים ומוכנים להשקיע. ונחזור לזה, אתה רוצה לדבר על פתרונות? אתה מעלה כאן בעיה, אבל נאמר שהיא חלק מהבעייתיות העמוקה של הפזורה הבדואית בנגב, וכבר דיברנו על זה בעבר, משמע האנישה הנמוכה, ואתה אפילו, אני מצטט אותך, תראה, אני זוכר אפילו מה סיפרת, שהשופטים בעצם בנגב פוחדים מהבדואים, ולכן האנישה שלהם היא נמוכה ביותר. אם אנחנו כבר מעלים את זה, אולי הפתרון הוא שבדואים שמסתבכים עם החוק צריכים להישפט בתל אביב, גבעתיים, רמת גן, רחובות, אינני יודע מה, אבל לא בבאר שבע. אולי זה הפתרון. אבל אנחנו לא צריכים לחפר, אנחנו לא צריכים להגיע לדברים האלה, כי גם שם השופטים כשהגיעו אליהם בדואים, וממחרת ישרפו לו את הבית, כולם ישרו קו אותו דבר כמו השופטים בנגב. אני ביום שישי דיברתי עם שופט. אמר לי, פיני, שנו, אחד השופטים שמהדרום, אמר לי, פיני, שנו את חוק המעצרים. אין לי חלופת מעצר שיש לי היום. היום יש לי חלופת מעצר, לא חשוב מה הוא עשה, אני שולח אותו הביתה. אין, חוק המעצרים, מי שנתפס עם נשק, מי שנתפס פרוטקשן, מי שאנס, מי להגדיר רשימת פשעים, אין חלופת מעצר, יישאר אטום הליכים. ואני אומר לך, אם זה יקרה, 70% מהפשיעה יורדת, כי כולם חוזרים על עצמם, אותם האנשים בסוף עושים עסקת טיעון ויוצאים בחצי שנה, על עונש של 15 שנה. זו הבעיה, ענישה והרתעה. מעבר לכך שצריך לגייס, הנה אתמול השקיעו מאוד מאמצים גדולים מאוד ותפסו את האנס, צריך להשקיע. ב-2000 שוטרים שמדברים עליהם, אגב, צריך להקים 12 פלוגות מג"ב, 12 ימ"רים, כמו הימ"ר הזה שעבד ותפס את האנס הזה, לתת שכר של 15,000 שקל, כולם צריכים להיות לוחמים לשעבר, ולתת שכר גבוה, ועם זה שאתה מתחיל לתפוס את כולם, ולהתחיל להניש אותם בענישה, זה יכול לעצור. היום רף הענישה, אתה צריך להבין, 80% מהתלונות שמוגשות על ירי, על מה שאתה לא רוצה, על פרוטקשן, הכל 80% נסגרות תוך שבוע. תוך שבוע סוגרים את כל התיקים 80%. ב-20% שנשארים, רק 3-4% מוגשים כתבי אישום. כמה מהם הולכים לכלא? לא יודע, תחשוב, גם אם כולם הולכים לכלא, עדיין זה אחוז אפסי. ולכן רף הפשיעה היום שמטפלים בו הוא כל כך גבוה, שמתחתיו לא מתעסקים בכלל, אז אנחנו הגענו למצב שמתעסקים רק במצבי קיצון, כמו שבן אדם נכנס, קושר אישה ואונס אותה, או בן אדם רוצח, מגיעים לשם. מה שמתחת לזה, כמעט לא מתעסקים לזה, ולכן אנחנו סובלים, וכולנו סובלים, וזה כבר הגיע למרכז הארץ, הפרוטקשן של המגזר כבר נמצא בארץ, בצפון בכלל קטסטרופה, לא פחות, בכל נושא הפרוטקשן, כל יום סופים אוטובוסים, מסעיות וכולי, ויורים שם חופשי על הבר, זה הכל מתחיל ונגמר, באנישה, במשילות, מעבר לכך, צריך להשקיע במגזר, בעיקר בחינוך, בחינוך עם 10,000 שעות, חינוך במגזר הבדואי לא מנוצלות בשנה, זה אסון. אם במגזר הבדואי לא מלמדים עברית, שזה מקצוע ליבה, זה אסון. אם ילד מסיים בית ספר, נניח בתל שבע לידי, ולא יודע עברית, קרוא וכתוב עברית, הוא לא יכול להשתלב בחיים, הוא לא יכול להשתלב בעבודה אצלנו, זה אסון. יש הרבה דברים צריך להשקיע בהם ומיד. טוב, פיני, שמע, אתה פנית כבר לשלב הפתרונות, ואנחנו נדון בו מיד, נמשיך בו, אבל לפני כן אני עדיין רוצה
להבין, ונעשה את זה קצר, כי כבר זלגנו הלאה, את ה, נקרא לזה, מסגרת שעליה אנחנו מדברים. מה האחוז של השליטה הבדואית בנגב היום? זה יהיה סיום תמונת המצב. הרי הם היום מחזיקים, הם בתביעות בעלות של 500,000, ומחזיקים כמעט 1,000,000 דונם. שזה, הם מהווים 18%, היום הם מחזיקים לפחות 40-45%. מוחזקים. וזה הולך ומתפתח. כשאני טס בימי שישי ואני רואה את המערבלי בטון על הגבעות. פיני, צור שנייה. אני לא בטוח ששמעתי נכון באוזנית, אני שומע אותך דרך האוזנית. אתה אומר שהבדואים מחזיקים היום 40, אני רוצה להדגיש זאת, אם זה לשמוע אם זה נכון, כ-45%. למעלה מ-40% בנגב המזרחי מוחזקים על ידי בדואים. מוחזקים. שמע, אתה טס. אני השבוע שעבר הטסתי עיתונאים מגרמניה, ששלחו אליי, שהסתובב בבירדת. אוקיי, המשך. שהסתובב, והבדואים השמיעו לו כל מה שהם רוצים להשמיע, ושלחו אותו אליי, ישבתי איתו כמה שעות, הטסתי אותו מהאוויר. כשאתה טס שעה באוויר, ואתה רואה את כל הבזורה, על כל גבעה, בכל מקום בונים, אני אמרתי לו, תגיד לי, ממשלת גרמניה הייתה מאשר מסכימה שהנוודים אצלכם, וכל מי שבא ומתחשק לו, תופס גבעה ובונה ומשתלטים ככה לקרקעות, הייתם מסכימים? הוא אומר, ודאי שלא. חוק זה חוק. אז כשאתה טס שעה, והעין מתעייפת, והעין בוכה מלראות את כמות הבנייה הלא חוקית שקיימת פה בנגב, כשאתה עולה לאוויר ורואה את זה, ואתה מבין את המורכבות של הבעיה, אתה לא יכול, והוא בא אומר לי להסדיר את המקומות, אתה לא יכול לקחת 2,500 כפרים ולהסדיר אותם כיישובי קבע. זה לא יכול להיות. מישהו צריך לקבל החלטה, כמו שעשו בגוש קטיב. אמרו צריך לפנות, עשו חקיקה, תקצבו, אמנו כוחות, ונתנו זמן לאנשים להתפנות, ותוך זמן קצר, מי שלא התפנה, ביצעו פינוי בכוח. זה מה שצריך לקרות בנגב. יש 18 יישובים מוכרים כרגע שהכירו בהם, צריך להקים עוד 2, 3, 4 שיעשו את זה, ייתנו לכל אחד בפזורה זמן, 2-3, לאן לעבור מבחינתי, שיתנו לו קרקע ופיצוי, אני לא אתבקח כמה כסף, כמה שיתנו היום זה זול, ולתת לו את הזמן, ואחרי שיעבור את הזמן, עם כל הכוחות, לפנות את כולם בכוח ולהעביר לישובי קבע, ומי שפונה בכוח לא יקבל שקל. הם צריכים להבין את זה ולהיות נחושים בעניין הזה. רבותיי, אין דרך אחרת לפתור את הבעיה. איבדנו כבר את הנגב, ואם לא נעצור את זה ולא נעשה את הפינוי הזה, מצבנו יהיה רע מאוד. היום בגליל כמעט 70% לא יהודים, 65-70%. אנחנו כרגע 35% בקצב הילודה שלהם, 6.5% לשנה, זה 15 שנה, הם מכפילים את עצמם, עוד 20 שנה אנחנו מיעוט פה בנגב. הנה, לפני שאני ממשיך איתך את הפתרונות שכבר הכילות בהם, נדמה לי שבשיחה בין העיתונאי לבינך, הייתה גם זוגתך באיזשהו קטע, מה נאמר שם? לא, אנחנו ערכנו אותו בבית, אחרי הטיסה הוא אכל ארוחת צהריים, הייתה עבורה מאוד מאוד משפחתית, ואשתי אישה מאוד מקבלת אנשים, ויודעת להתחבר לאנשים, ומי ששלח לי אותו זה פרופסור דן שיפרן, והוא אמר לי שהוא סיפר לו על המפגש, ושהסתדר לו הראש, אבל זה היה מצחיק, היא באה בסוף ללחוץ לו את היד, והוא חיבק, נשק, לא מתאים לבן אדם גרמני קר, להתחבק ולהתנשק, והוא הרגיש בבית, והוא הבין מהחום שאנחנו הענקנו, מהלב, מכל הלב, סיפרתי לו את מה שאנחנו עוברים, ומה שקורה בנגב מכל הלב, הבן אדם, אני בטוח שהכתבה עשה כיוון מאוד מאוד חיובי, פיני, והבנה על מה שקורה באמת, באמת בנגב. אוקיי, אמור לי, איך אני אשאל את זה, תגיד לי, עיתונאים ישראלים, אתה גם מטיס במטוס או רק גרמנים? אני מטיס גם עיתונאים ישראלים, גם אוקיי, זה מה שרציתי לשמוע, אתה גם מוזמן, אני עושה עם קושמרו כל כמה שנים השוואה, עם דני קושמרו, שההורים שלו תושבי עומר, אנחנו עושים השוואה, מה צילמנו היום, אחרי 3 שנים מצלמים, מה התפתח מאז,
אגב, לפני 10 שנים צילמנו וילה עם בריכת שחייה וכו', אדירה, על גבעה בודדת. חיפשנו לפני שנה בערך 20 דקות, חיפשנו את הוילה, כי הוילה הזו כבר הייתה מוקפת ב-300 וילות נוספות, והכל לא חוקי, הכל לא חוקי. הנה, נשמע, רציתי לשמוע את ההזמנה הזו, הולכתי אותך לזה, הבנת את כוונתי, ואני מודיע לך, אני נענה לך, ואנחנו נתאם מועד. אני רוצה עכשיו לגשת לעניין. אני לוקח אותך לאוויר, אני לא בטוח שאני מוריד אותך, תיזהר. פיני, כל זמן שאנחנו יחד, אני חסר דאגה, שתדע לך. ובלבד שתבוא בסנדליך ולא במשהו אחר. עכשיו תשמע. תמיד. יפה מאוד, אני יודע. תשמע, אני רוצה להבין בתוך הפתרונות. הייתה ועדה של בני בגין, נכון, שעשה עבודה, ואחר כך אודי פראבר, שתי עבודות בכלוב. הייתה עבודה של השופט גולדברג, של השופט גולדברג, שישב 3 שנים או שנתיים על העניין. כן, השופט גולדברג היה בראש ועדה שחקרה את העניין 2 או 3 שנים, אני בין הבודדים שבא בצד השני, כן? השופט גולדברג אמר, אוקיי, לאף אחד אין זכות על הקרקע, זה אנחנו יודעים, אף אחד. כולם הפסידו בתי משפט, עד היום 800 פסקי דין, המדינה נצחה בכולם, לא ביצעתם פסקי דין. אמר, בוא נלך, נפתור את הבעיה, ניתן להם 30% מהקרקע, בטאבו, ו-70% נשלם פיצוי, וככה נתקדם מעלה. ואז הדוח שלו עבר ליישום לפראבר, שהיה במשרד ראש הממשלה, ואז הפכו את זה כאילו חוק פראבר, זה לא נכון, ופראבר אמר, 30% זה לא ילך, בוא נלך ל-50% ו-50% פיצוי. ואז קיבל את הפרויקט בני בגין, ובני בגין אמר, גם 50% לא ילך, בוא נלך ל-65% קרקע ו-35%. תראה לי בדואי שילך יחתום על הסכם שכל יום העסק הזה זז לטובתו. הוא יחכה שיהיה 100%. אבא שלי זיכרונו לברכה עלה מתוניס, היה שומע את יוסי שריד מנהל מדבר על מסע ומתן, אומר לי, מה האשכנזי הזה מבין במסע ומתן עם ערבים? אני אמרתי לבני בגין שבדואי רוצה 100, בדואי רוצה 100, הוא מבקש 1,000. אתה אמרת, אני הצלחתי לסגור אותו ב-400, הוא רצה 1,000 וסגרתי אותו ב-400. אמרתי לבני, הוא רצה 100. אתה נתת לו פי 4, כי אתה לא מבין כלום במסע ומתן הזה. זה כמו שאתה נוסע לסין, אתה מוריד 0 ומתחיל מסע ומתן. ככה זה הולך. לא מבינים. והבדואים הם מאלופים במסע ומתן. פיני, לבסוף, אם כך, בעצם ההצעה שלך אומרת, זמן קצוב, תוכנית מסודרת ידועה מראש, אני מסכם את דבריך, והודעה, רבותיי, במוקדם או במוחר, בטווח, בפרק הזמן הזה, שאנחנו מועדים לעניין זה, משמע, 2-3, אתם צריכים לחתום, ואנחנו סוגרים איתכם עניין, וכל מי שלא ייכנס, תן לי, אני רוצה לקדד את דבריך. וכל מי שלא ייכנס... אני רק רוצה להגיד שהשר שיקלי, השר שיקלי קיבל את... את הנושא של הבדואים בנגב. אני כבר התכתבתי איתו, ביקשתי לפגש איתו, אני רוצה להגיש לו את כל התוכנית, את כל מה שאני יודע, ולהגיש לו את זה, ואני מקווה שהוא בכיוון יותר נכון, והוא בחור מוכשר, שהוא ידחוף את הדברים האלה, ושאנחנו נגיע לפתרונות הרבה יותר מהירים, כי כל יום שהוא עובר, הנזק גדול והמחיר עולה. כל יום. כמה שנעצור את זה יותר מהר, יותר מוקדם. וסיום תוכנית... זה טוב גם לבדואים. וסיום תוכנית פיני בדש, התוכנית אומרת, אם כן, צמצום השטחים הפנטסטיים האלה שאתה ציינת, של ההשתלטות במרחבי הנגב, יישובי קבע, ומי שלא ירצה, ימצא את עצמו בחוץ לגמרי, מחוץ לעסק, ואחר כך שיסתדר. זה מה שאתה אומר. יקים בית משפט אדהוק לנושא תביעות הקרקעות, פסקי דין יהיו כולם ברורים, אף אחד הקרקע לא שלו, וכל פסק דין שקיים מתבצע במיידי. יש שופט במחוזי בבאר שבע שהודיע, אני לא דן יותר בתביעות בעלות, חבל על הזמן שלי, לא ביצעתם אף פסק דין שלי, אחרי שסיימו לפצע את הפסק דין שלי, תחזרו אליי. פיני, זה מדהים מה שאתה אומר. אתה אומר שיש שופט שהחליט לא לדון יותר בעסקי הקרקעות, כי במילא המדינה לא מוציאה לך. חבל על הזמן. חבל לו על הזמן, היו הרבה פסקי דין שלו, שלא רק שלא בוצעו, המצב הלך והחמיר, אמר חבל על הזמן שלי, אתם מבזים, ככה אתם מבזים יותר את בית המשפט. קודם כל בצעו את פסקי הדין, אחר כך תבור עדיין לדיונים. הנה היקר, משפט אחרון לסיום, ואחר כך אני רוצה לראות את סנדליך, אם עדיין הם עליך.
לא תראה, אני לא אתאמץ היום להרים את הרגל למעלה, הם לא השתנו במקס, ביום שאני אחליף סנדלים חדשות, אני אציג לך. חדשים, בסדר, חדשות. אמור לי בבקשה משפט לסיכום. מה, אנחנו ממשלה הכי ימנית שהייתה אי פעם במדינת ישראל, חן אל אחמר עוד לא פונה, אני, וזה די מפתיע, אם הממשלה הזו לא תעשה את השינוי ולא תציל את הנגב ואת הגליל ולא תחזיר את המשילות ואת הביטחון האישי, כבר אין לי מה להגיד יותר, אני יכול רק להגיד רחת פלסטין. ראש מועצת עומר, חבר הכנסת לשעבר, פיני בדש, אני מודה לך מאוד, ובקרוב תיקרא לממש את הזמנתך. אתה יודע שיש דברים לא אומרים בכל רם היום, חבר כנסת לשעבר, זה כבר לא כבוד, יא. אבל אתה עוד היית בכנסת כשהיא הייתה כבוד, תודה. נכון. טוב. היו נפילים אז, היו נפילים אז. נכון מאוד. נכון. פיני, אתה יודע מה, בתוכנית הבאה שאנחנו, בריאיון, בשיחה, לא יודע מה לקרוא לזה, שאנחנו נקיים, בוא נדבר על זמנך בנגב בעידן ההוא. בסדר? ואיך הייתה כנסת? היום אני באמת מביע צער על מותו של שבח וייס, פרופסור שבח וייס, יושב ראש הכנסת, שהייתי חבר כנסת, היה איש מדהים, איש שמאחד אנשים, איש באמת סימפטי, עם הרבה ידע, עם הרבה כבוד להם. היסטוריון נהדר, ואחד מאחרוני המויקנים הגדולים של ההיסטוריונים הגדולים של השואה, ואדם שחווה את זה בעצמו כילד. זהו. באמת חבל על דאבדין, על שבח וייס, ואני הכרתי אותו גם אישית. פיני בדש, תודה רבה לך, חן חן ולהתראות, ותודה לכם, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו. אתם מוזמנים לקבוצת הווטסאפ השקטה שלנו. שקטה זה דבר נהדר. לחיצה קטנה על הקישור כאן למטה, ואתם מקבלים את התכנים הענקיים שלנו. הישר עליכם ולפני כולם. אז שלום, ביי ביי ולהתראות.